חזק וברוך לרב כהן, השם ישמור אותו ויצליח אותו בכל מה שהוא עושה. פרשה הזאת, פרשת עקב, יש כאן איזה שאלה עצומה בפרשה. משה רבנו אומר, ויתפוס בשני הלוחות ואשליכם מעל שתי ידיי ואשברם לעיניכם. מי התיר למשה רבנו לשבור לוחות הברית? לא מתאים לך, תחזיר אותם למי שנתן לך. הגמרא אומרת, לוחות הברית היו עשויות זהב, זהב סנפיריון, זהב יקר ביותר. גמרא בבא בתרא בדף י"ד מביאה שמה שהלוחות אורכם שישה, רוחבם שישה ועוביים אמה. אתה יודע איזה גודל של לוחות זה? משה רבנו היה צריך להיות חזק ביותר כדי להרים את זה. הגמרא גם שאומרת בעין א' מסכת יומא, אליכם אישים אקראו דבריי לבני אדם, מלמד שתלמידי חכמים חזקים, חלשים כמו נשים ועושים גבורה כמו אנשים. אפילו שאנחנו מוצאים את התלמידי חכמים שהם חלשים כמו נשים, כל היום לומדים, כל היום מה, הם לא עושים חדר כושר? נו באמת, יש כאלה שגם עושים חדר כושר, אבל יעקב אבינו היה גיבור כשהוריד את האבן מעל פי הבאר כמו פקק, ומשה רבנו היה גיבור שהצליח להוריד את עוג מלך הבשן כשהוא רץ עם המקל שלו, תפס את המקל על הקרקע, קפץ עם שתי הרגליים שלו והגיע לברכיים של עוג והפיל אותו. ומשה רבנו תפס את הלוחות בשתי ידיו, וזה לוחות היו כבדות מאוד מזהב, זה אבן יצוקה, ובכל זאת אנחנו מוצאים מעשה גבורה בדברי רבותינו. יש זוהר, פרשת זוהר חדש בדף יהודה, זוהר כותב שם על רבי אליעזר שרצה לקפוץ את הגדה מצד אחד לצד השני של הנהר. הזדמן לו אליהו הנביא וראה אותו ואמר לו, איך אתה עושה דבר כזה? הרי הגמרא אומרת בסנהדרין דף כ"ו שהתורה נקראת תושייה, שמתש את כוחו של אדם. אז רבי חיים פלאצ'י כותב שם, מתש את כוחו של יצר הרע, אבל לא כוחו של האדם. אדם שלומד תורה יהיה גיבור, יהיה חזק, יהיה בעל תושייה שיוכל לעשות. נראה לך שדבר כזה שהתורה תהרוס את הגוף של הבן אדם? אדרבה, הגמרא אומרת, חש בראשו יעסוק בתורה, חש בבטנו יעסוק בתורה, חש בכל גופו יעסוק בתורה, שנאמר הוא לכל בשרו מרפא, בנ"ד במסכת עירובין. אז אתה לומד מכאן שוודאי משה רבנו היה חזק ויכל להרים את הלוחות הברית, וגם היה לו סייעתא דשמיא, הרים את לוחות הברית בעצמו. היום הספרים של הספרדים כל כך כבדים, הספרי תורה, אתה צריך להיות חזק כמו משה רבנו להרים את הספרי תורה האלה. למה הכותל הזה? למה הכובד הזה? איזה כובד? אתה מרים את הספרי תורה של הספרדים, במיוחד אלה עם הכסף, איך קוראים לזה? המתכת. איזה כובד, איזה כובד. אחרי כאן של האשכנזים שתי מקלות ואתה מרים את זה ככה, אבל אצל הספרדים איזה כובד. למה עושים כאלה ספרים כבדים? רחמיו על כל מעשיו כתיב. אחרי זה לא יכולים להרים ספרים כאלה כבדים, בשביל מה? ועד שאתה מוליך אותם ומוציא אותם ומחזיר ומקביע, אפשר לעשות ספרים, אפשר לעשות קופסה יפה, אבל לא צריך להגזים, לעשות אותה כזה עובי של מתכת. מי יכול להרים דבר כזה? משה רבנו רק יכול להרים דבר כזה. אצל משה רבנו כתוב, ואתפוס בשני הלוחות ואשליכם מעל שתי ידיי ואשברם לעיניכם. למה כתוב ואשברם לעיניכם? שלא תגידו, הבאתי לכם סוג ב' משהו שבור ושברתי אותו ואמרתי לכם הנה נשבר. לא, ראיתם שזה היה גוטה גוטה, א' א', סחורה, הכל שלם, אשברם לעיניכם, בגלל שמגיע לכם אני שברתי את זה, לא הייתי שובר את זה. והשאלה, מי התיר לו? איך התיר לו? מי בכלל ביקש זאת מידו של משה הקדוש לשבור את הלוחות הברית? לא מתאים, לא מתאים, עשו העגל, תחזיר אותם בחזרה לבעל הבית, מה אתה שובר? זה דבר יקר, זה לוחות מעשה ידי אלוהים, זה הקדוש ברוך הוא אצבע אלוהים כתב את זה. אז אתה לא מתאים לך, אתה אומר עשו את העגל, לא עשו את העגל, תחזיר אותם, תגיד לא מתאים לכם, די, עשיתם, סרחתם, עלובה קלה שמזנה תחת חופתה. אין לך בושת יותר גדולה מזו, חשומה. לא מתאים לך? קח את הכתובה, תחזיר אותה למי שהביא. מה אתה קורא את הכתובה? מי יתיר לך לקרוע? והגמרא עוד אומרת יותר מזה, במסכת שבת פ"ז יבמות ס"ב אומרת הגמרא, תניא, שלושה דברים עשה משה מדעתו והשם הסכים איתו. דבר ראשון, הגמרא אומרת, הוסיף יום אחד מדעתו. קדוש ברוך הוא אמר, רביעי חמישי יפרשו, שישי יקבלו את התורה. אמר משה, לא, רביעי חמישי שישי יפרשו, שבת יקבלו את התורה, והשם הסכים איתו. איפה ראינו? לא שרתה שכינה על ההר רק ביום שבת. אז אתה רואה שמשה רבנו הוסיף שכינה, זה דבר ראשון, הסכים איתו להוסיף עוד יום. דבר שני, כתוב שפרש מן האישה,
משה רבנו עליו השלום היה נשוי לציפורה, זה לא כמו אצל הנזירים, ימח שמם בזכר זכרם, עובדי עבודה זרה יחלו מן הארץ. הם אומרים לך כאילו הם לא צריכים נשים, הם קדושים, לא צריכים נשים. אצלנו חז"ל אומרים בדיוק הפוך, סמך בית עמוד בית יבמות, נשא אישה בזקנותו, ילדותו אישה אישה בזקנותו, שנאמר מזה ומזה אל תנח ידך כי לא תדע איזה יצלח. אפילו זקן לא טוב שישאר, אפילו זקן, לא הולך לעשות מעשה, הולך לעשות מעשה זקן, על ביתו אישה אין לו יעמוד, יכול לעשות איזה מעשה, אין לו הקמת המשכן, יש הקים אותי את בריתי, אין הקים אותי את בריתי, מה לעשה? לא, התחתן, כי יש חינה ששורה איתו בזכות אשתו, יש זוהר, טוב, זוהר בראשית דפנון, טוב, בהזדמנות. אז זה, אתה רואה מכאן שתמיד להתחתן, למה שכינה שורה עם הבן אדם בזכות אשתו שנאמרו לאברהם מטיב בעבורה. יש בזה מעלה עצומה. אצל אלה הנזירים אומרים לך, אנחנו לא צריכים להתחתן. אתם לא צריכים להתחתן? אז איך זה יכול להיות שיש פה כנסייה של נזירים מצד אחד, ומנזר של נזירות מצד שני, ובאמצע תמיד יש בית יתומים. איך הגיע הבית יתומים? אלה הנזירים עם הנזירות, והיא אומרת מרוח הקוטג' התעברה, מרוח הקוטג' כעלה ובקי. אז זה משה רבנו אמר, אני נשוי לציפורה צדקת, קדושה, ויקח משה וישא משה, ותדבר בריאה ולדעות אישה כושית אשר לקח, כי אישה כושית לקח, וכי כושית שמה, ציפורה שמה. אומרת גמרא מועד קטן, אומר לך מה כושית, האור שלה שונה מכל האור שבעולם, אף ציפורה הייתה שונה מכל נשים שבעולם. צדיקה הייתה, קדושה הייתה, עירת שמיים הייתה, גיורת הייתה. ימח שמו, מה אמר לו זמרי בן סלו על כוזבי בצור? זאת מוטלת או אסורה? תגיד אסורה, בת יתרו מי יתיר לך? זו מדיינית והאם מדיינית? והם הבוכים פתחו אל מועד. אמר לו פנחס, רבנו, רבנו, סנהדרין פי בית, אתה לימדתנו, הבועל הרמית, קנאים פוגעים בו. עד הימח שמה הרמית. זאת גויה שקצה, שקצת שקצנו, תעקת תעבנו, אבל זאת צדיקה התגיירה, טבלה, קיבלה על עצמה עול מלכות שמיים. גר שבא להתגייר דף למד בחורות, חייב לקבל על עצמו כל התורה כולה, היא קיבלה על עצמה. אז משה רבנו, הייתה לו אישה צדקת כזאת, למה? מזווגים לו לאדם כפי מעשיו. הוא קרי, היא תתה, הגמרא אומרת, הוא עם עוד לאט אשתו דלורית, מגילה דף י' ב', לא הלך עורב אצל זרזיר אלא בפני שהוא מינו, דף צדיק ב' בבא קמה, שנאמר כל עוף במינו ישכון, כל עורב במינו יתערב, ובן אדם בדום אלו, למה זימנו לך אותה? כפי מעשיו, סוטה דף ב', סנהדרין כף ב', זוהר ויחי רש כף ת'. אז עכשיו לפי זה יוצא שמשה פרש מאשתו, אמר נשא קל וחומר בעצמו, ומה ישראל שלא דיברה איתם שכינה אלא שעה אחת בלבד במעמד הר סיני, אמרה שלוש ימים יפרשו מאישה. אני שכל שעה שכינה מדברת עימי, והוא לא קובע לי זמן, פתאום רוצה לדבר איתי, לא כל שכן שאני אפרוש מהאישה, עמד ופרש. איפה ראינו שהקדוש ברוך הוא הסכים את זה איתו? שנאמר לכמור לכם שובו לכם לאוהלכם, ואתה פה עמוד עמדי, טוב מאוד עשית שפרשת מהאישה, התחתנת, עכשיו תפרוש מהאישה, זה שמח. אז הנה כבר שתי דברים עשה משה מדעתו ושכינה הסכימה איתו, ודבר שלישי, שיבר את הלוחות, ישר כוחך אשר שיברת, מה אומר לו? אשר שברת, הנה לקח את הלוחות אשר שברת, ישר כוחך ששברת, מברוק, טוב מאוד ששברת, מה? איך משה רבנו ידע מה הקדוש ברוך הוא רוצה בלי לדבר עם הקדוש ברוך הוא? מאיפה משה רבנו ידע לשבור את הלוחות והשכינה עוד הסכימה איתו? אני, אם היו שואלים אותי, היו עושים אותי שליח, אמרו לי, תשמע, הגעתי, ראיתי שלא מסתדר, אני לוקח את מה שהביאו לשלוח, אז מחזיר בחזרה. ככה עושה דואר ישראל. היה עליהם פעם סמל של צבי, היום צריך סמל של צו, אבל פעם היה סמל של צבי. יעני, הכל מהיר, too fast. השם נותן לך לוחות, 40 יום ו-40 לילה. כל התורה כתובה בין הלוחות האלה, רבנו סעדיה גאון כותב, הבבלי, הירושלמי, המדרשים, מדרש רבה, אלקוט שמעונים, אלקוט ראובני, מדרש אבקיר, אלקוט מעם לועז, הכל היה כתוב על הלוחות הברית. כל הרמב״ם, הריטב"א, הריצב"א, התוספות, בעלי התוספות, הכל היה כתוב על לוחות הברית. אתה יודע מה זה? זה היה משהו שקשה להסביר אותו, את הקדושה שלו, שלוחות אצבע אלוהים. קדוש ברוך הוא בעצמו כתב אותם. 40 יום, 40 לילה, זה היה יצירת אומנות, קשה לתפוס בערך שווי ממוני, אין לזה בכלל ערך.
מכתב אלוקים חיים חרות על הלוחות. לקחת את זה, שברת, ועוד השכינה מסכימה? מה היה כאן? איך השכינה הסכימה למשה רבנו? הרי יש שאלה, כתוב בפרשת ראה, וניתצתם את מזבחותם ושיברתם את מצבותם ואשריהם תשרפון באש ופסילי אלוהים תגדעון ועבדתם את שמה מן המקום ההוא. ואז יש כאן לאו, לא תעשון כן להוויה אלוהיכם. אסור למחוק שם השם, ומי שמוחק שם השם עובר בלאו. יש שאלות ותשובות חסם סופר, וזה אחד עצבן אותו הרבי שלו כדי להתנקם בו, הלך לשירותים וכתב י' ק' ו' ק' על הקיר של השירותים. עכשיו מה תעשה? אז החסם סופר אומר, תשימו על זה עריכי אבן, זה לא נקרא שאתה מוחק, או אפילו תצבע את זה, זה לא נקרא שאתה מוחק. למה? כי רק חיסית בצבע, זה עדיין שם, זה עדיין שם, רק חיסית בצבע, או חיסית עם קרמיקה, זה עדיין שם. אבל לקחת שפחטר ולגרד, אתה עכשיו בבעיה, לא תעשום כן, השם אלוקיכם. אז מה אתה תעשה עכשיו? נו, אז איך משה רבנו שלקח את... מכאן למדנו שכל המעבד עוד אחד מספר תורה עובר בלאו. מן הסתם, הלוחות היו יותר קדושות מספר תורה רגיל. סתם ספר תורה רגיל שיש לנו, שלא יש לימוד את הפסוק האחרון, אין לו קדושה, יש לו דין של חומש. ולכן אתם רואים, מעבירים ספר תורה מכאן לשם, משם לכאן, מארץ ישראל, לא צריך עשרה, אין דין טלטול ספר תורה, אין כלום, כי יש לו דין חומש. אבל ספר תורה שהוא שלם, אסור לעסוק, לא תעסוק כן להשם אלוקיכם. משה רבנו מחק את לוחות הברית, שבר אותם, שהיה כתוב שם השם הוויה. על הדיברה הראשונה כתוב, אנוכי הוויה אלוהיך, שרוצאתי חמר את מצרים בבית העבדים. אז על, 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 על הסוף תח כבר שבר את הלוחות, מחק שם הוויה. איך עשה משה רבנו עוון כזה, ועוד השכינה מודה לו? אבל זה לאו דאורייתא, זה איסור. כל שכן אם תגיד שאסור את כל ספר תורה למחוק כל אות שבתורה, לא, כי כל התורה כולה זה שם אחד של הקדוש ברוך הוא, כמו שכותב הרמב"ן בהתחלה שלו של ספר בראשית. הוא כותב כל התורה כולה, מי בראשית עד לעיני כל ישראל, כל זה מילה אחת ארוכה, שם של הקדוש ברוך הוא, כי כל התורה כולה שמותיו של הקדוש ברוך הוא. אז מי יתיר לך למחוק? ואתה הבב לירושלמי, הכל היה על הלוחות, שברת את הכל, הכל נמחק. מיתר, וכמה פעמים הוויה היה שם, וכמה אלוקנו, וכמה מעשר השמות שנכתבים ואינם נמחקים שכותב הרמב״ם בהלכות ספר תורה, נו מה? אז איך עשית את זה? קושייה. אז מה תגיד לי? שמה, זה לפני מתן תורה. מה? מה זה התירוץ הזה? זה תירוץ שמראה על ירידת הדורות, מי שיתרץ את התירוץ הזה. מה זה לפני ספר תורה, לפני מתן תורה? אתה עכשיו במתן תורה! אולי עוד לא נשלם הטקס, תם טקס יום הזה? לא יודע, לא יודע. על דרך יום הכיפורים, יש מחלוקת האם יום הכיפורים מחפר לבן אדם עיצומו של יום, או רק בסוף היום מתחפר לו. יש מעלה גדולה, נפטר יום הכיפור, לפני יום כיפור, סימן רע לו. שלא חיכו שיתחפרו עוונותיו, נפטר אחרי יום כיפור, סימן יפה לו. שאחרי שנמחלו עוונותיו הוא מת. מה הדין נפטר ביום כיפור? קוף ג' עמוד ב', מסכת כתובות. נפטר ערב שבת, סימן יפה לו. נכנס בלי חיבוט הקבר לקבר, יאללה. נפטר מוצאי שבת, סימן רע לו. מפעילים את התנורים בגיהינם. מה הדין נפטר בשבת? משה, דוד, מאוד. יוסף, צדקתך, צדקתך, צדקתך. מה הדין נפטר בשבת עצמו? נסמוך עליך, אוי ואבוי עלינו, מה שיש שם. כולם עולם הבא. איזה יופי, אתה מכניס אותם חופשי. ככה, נכנסו. אתה מסתכל על עצמך. הגמרא אומרת דף עמוד א' למטה מסכת ברכות, שלושה נקנים בייסורים, תורה, ארץ ישראל ועולם הבא. עולם הבא נקנה בייסורים. זה לא ככה, אתה מבטיח להם עולם הבא. אתה יודע כמה כאלה הבטיחו ובסוף הם הלכו לגיהינם? צלו אותם? אתם מבטיחים. אז מה יעשו אלה שהבטיחו להם? בעולם הזה אתה יכול להגיד לאנשים, אתה בן עולם הבא, אתה תלך. הגמרא אומרת על שתי המתחנים האלה שלקח אותם לשוק אליהו הנביא במסכת תענית י"ח, אמר מי כאן בן עולם הבא? לקח אותם לשוק. אמרו אף אחד פה לא בן עולם הבא. עד שבאו שתי מתחנים, אמר לו אליהו, שתי אלה בני עולם הבא. אתה רואה שעולם הבא זה לא כל הבא ברוך הבא, אדם בטוח יצא לקראתי בניהו בן יהוידע.
יצא לקראתים בן איש חי, תרמתי את הבן איש חי לבית כנסת, מגיע לי. תגיד תודה שאביגדור ליברמן לא יצא לקראתך. אנשים בטוחים שיש להם עולם הבא, פשיט עליהם. דוד המלך לא יודע אם יש לו עולם הבא. ריבון העולמים, דף דלת ברכות, מובטח אני בך שאתה נותן שכר לצדיקים לעתיד לבוא, ורק אני יודע אם יש לי חלק איתם או לאו. רבן יוחנן בזכאי לא יודע אם הוא הולך גן עדן גיהנום, כ"ח עמוד ב' מסכת ברכות, שתי דרכים לפניי ואיני יודע באיזה מוליכים אותי. אבל פה אנשים בדור הזה, בטוח יש לי עולם הבא. הנה דוגמה. אתה מסתכל מאחורה, איזה אלוף. אלוף. בכל מקרה. משה, אתה שומע? נפטר יום הכיפורים, סימן יפה או לא יפה? יפה. יפה. אתה אומר יפה. אז יש, אז יכול להיות שעצם זה שאתה באמצע היום, זה כבר איזה מעלה. אולי גם כאן, אנחנו כבר באמצע מתן תורה. עם ישראל עדיין לא קיבלו את התורה, אז איך אפשר להגיד שאתה לפני מתן תורה? הבנת, משה? משה, אתה יכול לכתוב מינוס 5 נקודות על המבחן שלך? תודה רבה. תודה. רק בערב יום כיפור זה לא טוב. כן? אוקיי, בסדר. זהו? סטייטמנט? נגמר. רבותיי, אברהם אבינו קיים כל התורה כולה עד שלא ניתן העירובין דף כ"ח עמוד ב' 10 שורות מלמטה. וגם יצחק היה זקן יושב בישיבה, וינקל היה זקן יושב בישיבה, והם למדו 15 שעות, 15 שנה כל יום, קיימו כל התורה כולה. קשה לומר שמשה רבנו זרק את הלוחות כי עוד לא קיבלו את התורה. כי עוד לא, אתה לפני מתן תורה. אתה במתן תורה! זה אתה עכשיו, אתה במעמד מתן תורה. אז תגיד לי, לפני מתן תורה עדיין לא קיבלו את הלב הזה, כי עוד לא, דחוק. טוב, אז מה התירוץ באמת? אז יש גמרא שבת בת דף פי זין עמוד א', משה דן קל בחומר מקורבן פסח. אמר משה, מה פסח שהוא אחד מתרי"ג מצוות? אמרה תורה וכל בן נחר לא יאכל בו. עכשיו נחר, לא הכוונה גוי, בן שמתנהג כמו גוי, מתנקה לאביו שבשמיים. יש גמרא, דפי עמוד א' למטה, חולין סמכת עמוד ב' באמצע עירובין. הגמרא אומרת שמה, זאת התורה, אדם כי יקריב מכן קורבן, מן הבהמה, מן הצאן ומן הבקר, תקריבו את קורבנכם. מה זה מן הבהמה? צאן ובקר זה בהמה? אז בשביל מה את אומרת לי, מן הבהמה, מן הצאן ומן הבקר, תקריבו, מה? כאילו, מן הבהמה, נקודותיים, צאן בקר תקריבו, אבל צאן בקר זה בהמה! אז למה אתה מכניס לי את המילה הזאת בהמה? אומרת הגמרא, לא. צאן ובקר זה הקורבנות. בהמה? לא מדובר על בהמות, כי זה פשיטה. מי זה? זה בני אדם שמתנהגים כמו בהמות. זה בא לרבות אותם. ומי אלה? מי שמחלל שבת, הוא כמו בהמה. שמכולם מקבלים קורבנות חוץ ממחלל שבת שיותר גרוע מבהמה. בהמה ידע שור קונה וחמור אבוס בעליו, עמי לא ישראל, לא ידע ישראל, לא יתבונן, אוי גוי גוי חוטא עם כבד עוון, זרע מרעין בנים משחיתים, לא מתביישים. מילא לא ידעתם, כן ידעתם, אבל היום אין תינוקות שנשבו. זה היה פעם, בשנת תח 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 תח. שם היה תינוקות שנשבו. אתם יודעים כמה פוסקים היום חולקים על הסברה של תינוקות שנשבו? מה זה תינוק שנשבה? האמא לקחה את הילד שלה הקטן לפארק, והילד מחפש את המוצץ, שכחתי אותו באוטו, הולכת להביא את המוצץ, לקחה האמא הערבייה עברה שם, פטמה, תפסה את הילד, לקחה אותו לכפר, מגדלת אותו. הילד הזה יודע שהוא יהודי? לא. הוא יודע שהוא חייב מצוות? לא. זה תינוק שנשבה בין הגויים, שגדל כמו גוי, זה תינוק שנשבה. אלה היהודים החילונים של היום, זה תינוקות שנשבו? מה, הם לא יודעים שהם יהודים? הם לא גזרו חנוכיות בגן? הדביקו על השמשות? הם לא יודעים שהם בני אברהם, יצחק ויעקב? אין היום אינטרנט? אין היום רבנים? אין היום תורה? יש היום, הם לא תינוקות שנשבו. במחלוקת ככה הבאתי אותה בשו"ת שלי, מרכבות ארגמן, חלק ג' אבן העזר, סימן כ"ח, מערכה מול מערכה, אם תינוקות שנשבו או לא נשבו, אם יש את הדין הזה היום. בכל מקרה, הגמרא אומרת שיותר גרוע מבהמה, זה מחלל שבת בפרסיה. השור יודע מאיפה הוא מקבל את האוכל שלו, ואתה מחלל שבת בפרסיה לא יודע שהברכה שלך זה בזכות שבת, לקראת שבת לכו ונלכה, היא מקור הברכה? שור יודע, חמור שזה הבהמה הכי חומרית שיש, ידע שור קונהו וחמור אבוס בעליו, עמי לא ידע, ישראל לא יתבונן, גוי חוטא עם כבד עוון, תחזרו בתשובה, מה יצא לכם לחלל את השבת? מי ששומר שבת, השבת מברכת אותו מיני מטבחים כל שיטה יומין, זוהר פרשת יתרו פי חטא, אז מה אתה חושב שאתה תרוויח שאתה מחלל את השבת או עובד בשבת? אוי ואבוי!
הגמרא אומרת, מכולם מקבלים, מכל פושעי ישראל מקבלים קורבנות חוץ ממחלל שבת, שהוא יותר גרוע מבהמה. אז זה עכשיו בפסח, קורבן פסח, זה מצווה אחת מכל התרי"ג מצוות. כתוב כל בן נכר, לא הכוונה גוי, הכוונה בן שהתנקרו מעשיו לאביו שבשמיים. כל בן נכר לא יאכל בו. אמר משה רבנו, אם פסח אמרה תורה בן נכר, שזה מצווה אחת, אמרה תורה, מי שהתנקרו מעשיו לאביו שבשמיים לא יאכל בו, אז התורה כולה בישראל כולם מומרים, כולם שמה היו מחללי שבת. למה? קיבלו על עצמם את העגל, אלה אלוקיך ישראל. אז כולם, כל המודה בעבודה זרה, כאילו כופר בכל התורה כולה, מביא את התור, את כל הרשמם ב', נכון? באור החיים, את כל הממרות האלה. אתה לא יכול להגיד, אני מאמין בקדוש ברוך הוא ואני מאמין בעבודה זרה. אפר לפיו. ברגע שאתה מאמין לעבודה זרה, אתה לא מאמין לקדוש ברוך הוא. אז היום גם עבודה זרה, מי מאמין לעץ, לפסל, אשר לא יוכלו ולא ירחון, לא ישמעון ולא ידברון, כמו הם יהיו עושיהם כל אשר בוטח בהם. אמן. אמן. משה, איפה אתה? ברוך וברוך שמו. יופי. זבת חלב ודבש. טוב מאוד, משה. עכשיו, כל העובדים העבודה זרה, כולם משתחווים לעגל, כולם מומרים. אז על מצווה אחת אמרה תורה, הוא לא מגיע לו המצווה הזאת. אז כל התורה כולה אני אביא עכשיו לעם ישראל, כולם מומרים? אם על מצווה אחת, תורה הרחיקה כל בן אחר לא יאכל בו. אז כל התורה כולה, איך אני מביא להם? הם כולם מומרים. לכן נשא משה קל וחומר בעצמו, זה גמרא שבת דף פי זין עמוד א', וממילא הוא הבין שהם פשוט לא ראויים. הם פשוט לא ראויים. לא ראויים, תחזיר את הלוחות למי שנתן אותם. מה אתה שובר? אמר משה רבנו, תשמע, אז מה אתה רוצה שאני אעשה? שאני זרוק אותם? אני זורק. אם השם רוצה אותם, הוא יוציא יד מהשמיים, תתפוס את הלוחות ותעלה אותם למעלה, כמו פרחי כהונה שזרקו את המפתחות של בית המקדש. לא ככה למדנו? אז אם השם רוצה, נפלו, נשברו, סימן שהוא לא רוצה אותם. מה אתה חושב שהקדוש ברוך הוא יעשה עם הלוחות האלה? בוא, מה אתה חושב? שהוא ישמור את זה, שיום אחד יהיה לו איזה אומה אחרת, חס ושלום, אז הוא יוציא את זה מהמחסן ויביא להם את זה? בוא, תסביר לי, מה אתה רוצה? יש לך בגד, נקרא custom made. אתה יודע מה זה custom made? זה, תפרו את זה עליך. מביאים לך איזה חיית, אבל חיית טוב. בודק לך את הזה, אומר לך, תעשה ככה, אומר לך, אתה רואה, זה ככה, זה לא טוב, זה צריך להיות ככה, מודד לך את ההיקף של החזה, היקף של הזה, ישבן, הכל מסודר, בול. זה יושב רק עליך. מי יישב עליו, לא יזה טוב. הלוחות custom made לעם ישראל. משה רבנו מבין, זה לא מתאים לאף אומה. זה הביא לנו. אנחנו לא ראויים, זה לא מתאים לאף אחד. אפשר לזרוק את זה לגניזה. אז תזרוק לגניזה, למה אתה שובר? למה אתה שובר? אז משה רבנו שבר את זה בגלל שהוא הבין שאם השם היה רוצה היה מושך את זה עם יד למעלה. לא לקח את זה. זה התירוץ ראשון. אבל במדרש רבה, פרשת כי תישא סימן מ"ג, אמר משה, מוטב שידון אותם כפנויה ולא כאשת איש. משל לאדם ששלח שליח לקדש לו אישה, הגיע השליח וראה את אותה אישה מזנה עם אדם אחר. מה עשה השליח? קרא כתובתה. אמר מוטב שתהיה נידונת כפנויה ולא תהיה נידונת כאשת איש. זה חמור מאוד. אז אמר משה רבנו, רגע מה, אם אני מביא להם עכשיו את הלוחות הברית, אז הוא דן אותם, כתוב, אנוכי אדוני אלוהיך שרוצה תחמר את מצרים בית עבדים, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, על הדיברה הראשונה הם עברו, על הדיברה הראשונה הם עברו. אז עדיף שאני אשבור את זה והם לא יודעים, ויהיו נידונים כשוגגים ולא כמזידים, וממילא עדיף ככה שיהיו נידונים כמו פנויה שזנתה ולא אשת איש שזנתה. אז הוא רצה לה, הם היו ראויים, אבל עדיף להם, היה יותר עדיף לעם ישראל שישברו הלוחות מאשר יישארו הלוחות בעולם. בקיצור, מה שהוא רצה להראות, היה פעם איזה חכם אחד שלמד ברוסיה הקומוניסטית, גם היום המדינה הזאת קומוניסטית, מדינה היחידה בעולם שבית המשפט שולט בו, זה רק פה. אומרים לך דמוקרטיה, איזה דמוקרטיה? זה הכל דיקטטורה, אבל אומרים לך כאילו דמוקרטיה. אז היה המדינה הקומוניסטית ברוסיה, למדו ארבע אנשים דף גמרא אחד, והיה אסור ללמוד תורה אז, דפקו השומרים. תחו את הדלת, תחו את הדלת. עכשיו, אם הם רואים את הדף גמרא, הורגים את כולם.
מה עשו? מהר חתכו את הדף גמרא, כל אחד אכל בלע את הדף גמרא שהיה שם, פתחו את הדלת, לא עשו להם כלום. חיפשו גמרא, לא מצאו כלום. ואחד הרבנים אמר שזה היה הדבר הכי טעים שהוא אכל בחיים שלו. אותו דף גמרא. תראה מה זה, איזה מסירות נפש היה להם ללמוד גמרא פעם. אז גם כאן, אתה רואה מכאן שמשה רבנו הבין שעם ישראל ראויים, אבל עדיף להם שאני שובר את הלוחות האלה ולא יראו שכתוב לא תעשה לך אלוהים אחרים. מה, אני אביא להם את זה ועכשיו הם יראו והם עשו? אז עדיף יהיו נידונים כפנויה ולא כאשת שזנתה. בקיצור, אז עכשיו זה באמת שאלה. נודע ביהודה תניאנה יורד היה קוף סמך הלב, וגם מעריק רבי יוסף קולון קוף סמך זין, הערכתי בשוט מרכבות הרגמן חלק ו' ובן העזר סימן מם א', שמותר לעבור על ג' עבירות חמורות שבתורה, כגון גילוי עריות, שפיכות דמים, עבודה זרה, כדי להציל את כלל ישראל. מאיפה למדנו? מאסתר המלכה. הגמרא אומרת, אסתר, איך יכול להיות שלך עם אחשוורוש? הרי זה יערק ועל יעבור. הגמרא אומרת, רשי כותב במסכת קריטות דף יוד, רשי כותב שם שתיהם נהנים, לפיכך שתיהם נידונים. אז איך זה יכול להיות? הגמרא מביאה קרקע עולם במסכת סנהדרין. אבל יש מי שתירץ, ואלה המקורות שהזכרתי שם, שלצורך עם ישראל להציל את הכלל, יהיה מותר ליחיד לעבור איסור של ג' עבירות חמורות שבתורה. אז עכשיו אני שואל אתכם, אסתר הלכה, מתי זה קרקע עולם מועיל? רק ככה, בשב ואל תעשה. אבל אם אחשוורוש אומר לה, תביא הלך את הרבה, מה היא תעשה? זה כבר לא, זה כבר, אין את הדימוק קרקע עולם. מתי יש קרקע עולם? כשהיא אישה לא עושה כלום, אז זה נקרא קרקע עולם, אז מבחינתה זה שב ואל תעשה, אחשוורוש הוא עושה את הפעולות, אז ממילא זה שב ואל תעשה. אבל כשזה לא בשב ואל תעשה, אחשוורוש מצווה אותה, תביא את הערווה אלייך, תעשי כך, אל תעשי כך, היא בקום ועשה, פה אין קרקע עולם, מה תעשה, מי יתיר? מי יתיר? ואם היא תגיד, אני לא רוצה אחת דתה להמית. אלא מה? כדי להציל את כלל ישראל מותר. אצל יעל אשת חבר הקיני, אתה לא יכול להגיד שהיה קרקע עולם. היא יזמת הכל. היא באה אליו, מים חלב, שאל נתנה, נתנה לו לשתות את הכל, הוא בא לצאת בחוץ, והיא שידלה אותו והביאה אותו אליה. בין רגליה שכב, נפל, רבץ, קרה, בין רגליה שכב, נפל, במקום נפל שם שכב שבדוד. שבע פעמים היה איתה. שבע פעמים, אבל היא הביאה אותה, היא יזמה את זה. אלא מה התירוץ שם? כמו התירוץ אצל אסתר, אם היא הייתה נדרשת להסביא את הערווה אליה. מה היתר? אין קרקע עולם. אז מה היתר? להציל את כלל ישראל. ולהציל את כלל ישראל מותר לעבור על ג' עבירות חמורות שבתורה. אז להציל את כלל ישראל מכליה, שהם יקבלו עכשיו את התורה, לא מותר לעבור על אליו שלא תעשו כן להשם אלוקיכם ולשבור את הלוחות? אם להציל את כלל ישראל היה מותר לאסתר לעבור על איסור כל כך חמור של עריות כדי להציל את כלל ישראל, ואת יעל, הייתה גם אשת איש, אשת חבר הקיני, הותר לה לעבור איסור של עריות כדי להציל הרבה מכלל ישראל, שזה המעברות של יעריק ועל יעבור, גמרא בפסחים חפי, שולחן ערוך יורד היה קוף נון זין, סעיף א', אז לאו, רק לאו, שלמחוק את שם השם, לשבור את הלוחות, זה לאו רק. לא כל, כל שכן שמותר, ולכן משה עשה את הקל בחומר בעצמו, ושובר את הלוחות. הבנתם את הקל בחומר? יפה מאוד, תנו כפיים. יש עוד תירוץ. מי שלא הבין רק מחא כפיים. מי שלא הבין רק מחא כפיים? אה, זוח, יפה מאוד. לא, זה באמת יפה. יש מסכת סוכה בדף נון ג', הגמרא אומרת שמה גם בשבת קופת זין, נדרים סמך ו' מקוד דף י' א', הגמרא אומרת, אמר הקדוש ברוך הוא, שמי שנכתב בקדושה ימחה על המים כדי לעשות שלום בין איש לאשתו. יש בן אדם חושד באשתו, תגידי, מה לך ולא? מה את מסתכלת עליו? לא מסתכלת עליו, מה את יש לך אתה? למה אתה פרנואיד? מה אתה דרמטי? מה אתה לחוץ? את מסתכלת עליו! עושה לו עיניים! לא עושה לו עיניים, מה יש לך אתה? לא עושה לו שום עיניים! אני אוסר עלייך להסתודד איתו. פעם הבאה שאני אראה אותך מסתודדת איתו, וואלה, לוקח אותך בית המקדש, תשתי את המים המערירים, נראה אותך. הסתודדה איתו. לקח אותה בית המקדש. בא אליה הכהן, אומר לה, את כיסתי תחת אישך, ינקי מן המים המערירים האלה. וכותב שם את כל פרשת סוטה על קלף, וכתוב שם השם הוויה.
ואמר השם, ונתן את האישה, לעלה, אמן אמן, מגלגלים עליה גם גלגול שבועה, למדנו מפה אצל האישה, אמן אמן, אמן שלא זניתי עכשיו, אמן שלא זניתי גם פעמים אחרות, אם היא לא זנתה עכשיו, אבל פעמים אחרות כן, גם נדפקה, כי עכשיו יבדקו אותה המים. עכשיו כתוב שם השם הוויה, על הדף יש שם הוויה. מגלגלים את הדף הזה, את הקלף, מכניסים אותו לתוך בקבוק, שמים שם המים, שמים שם אפר מהמזבח, ומוחקים את שם הוויה ואת כל הדיו. מוחקים, נותנים לה לשתות. אם היא לא זנתה, אומרת הגמרא, המים האלה יביאו אולי ילדים, יהיו מי שפיר בבטן שלה. אם לא ילדה, תלד. אם הייתה יולדת שחורים, תלד לבנים. אם הייתה לומדת קצרים, תלד ארוכים. אם הייתה יולדת אחד, תלד שתיים. המים האלה יביאו לבן, כי חשדו בה. וכל החושד במי שאין בו, יפייס אותו. כי ייתן השם את שאלתך, אומר לעלי לחנה. בהתחלה חשד אותה. אמר לה, עד מתי תשתקרין? אמרה לו, לא ראישת כשאת רואה חנוכי, בג'יין ושחר לא שתיתי. יצא לך כשרה, יצא לך שיקורה באותיות? זה לא, זה כשרה, או כשרה. ואז בירך אותה, ייתן אתן שאלתך. מה שאלתך? שלייתך. בירך אותה, כי כל החושד במישהו צריך לפייס אותו, אם בסוף יתברר שלא חשד אותו. אז הקדוש ברוך הוא מפייס אותה, מביא לבן. ואם והיה והיא באמת זנתה, הבטן שלה מתנפחת, מתפוצצת, הכולה הופכת לא... אהבתם את האפקטים? אז הנה, אתה רואה מכאן... ברוך השם. אז עכשיו אתה רואה, מה ראינו מכאן מהסיפור באישה הסוטה? ששם של הקדוש ברוך הוא נמחק. למה שם הוויה נמחק? להשכין שלום בין איש לאשתו. אז אומר משה רבנו, אז להשכין שלום בין ישראל לאביהם שבשמיים, ישראל זה הראיה והקדוש ברוך הוא זה החתן, לא כל שכן שמותר לי לעבור עליו ולמחוק שם השם. לכן הוא שובר את הלוחות. למה? כדי להביא שלום. הקדוש ברוך הוא זה חתן, עם ישראל זה הקלה, הער זה חופה, שנאמר והתייצבו בתחתית הער, היה זה הער, הם היו כאן. אומרת הגמרא, כפה לאמר כגיגית, תפסת הער, שמת הער מעליהם, והתייצבו בתחתית הער. הער היה מעליהם, מי שהיה מרים את הראש רואה, תחתית הער. אמר להם, אם אתם מקבלים את התורה טוב, אם לא שם תהיה קבורתכם, אני עוזב את הער, כולם מתים. ואמרו, כל אשר עשם נא השם נשמע, הסכימו לקבל את התורה. מי היה מקדש מסדר קידושין? משה. הוא מביא דבר השם של החתן לקלה, ככה זה עובד. שבירת הלוחות רמז לשבירת הכוס, או שבירת הלוחות רמז לשבירת הבתולים. בכל מקרה, מה שלמדנו מכאן, שמשה רבנו הבין שכדאי לשבור ולעבור עליו, כדי להביא שלום בין אשתו, בין ישראל לאביהם שבשמיים. היתר נוסף, יש עוד כמה היתרים בזה. בואו נדלג לכם. יש בירושלמי תעני דף חב ג' סוטה למדווה שקלים י' ז', ובירושלמי שם כתוב שהשם אחז את הלוחות ומשה אחז בצד שני. פלא עצום, פלא עצום הירושלמי הזה. הקדוש ברוך הוא מחזיק את הלוחות מצד אחד, ומשה מחזיק את הלוחות מצד שני, והקדוש ברוך הוא אומר למשה, שמע, רד לחרד כי שיחת עמך, שרו מהר מן הדרך אשר ציוויתי, מעשו להם עגל מסכה. מה זה מהר? כל התורה כולה, לא, לאט עד שאתה עובר עליה, יבוא פסח, תאכל חמץ, יבוא יום כיפורים, תאכל ביום הכיפורים, יבוא שבת, תחלל שבת, לוקח מהר. יש רק עבירה אחת שטיק טק אתה עובר על כל התורה כולה, עבודה זרה. מודה בעבודה זרה, כאילו כופר בכל התורה כולה. אז משה רב, אז הקדוש ברוך הוא בא, תראו מה זה את הירושלמי הזה, זה לא להאמין. בא הקדוש ברוך הוא ומושך את הלוחות לכיוון שלו ולוקח את הלוחות. ומשה רבנו מושך מהקדוש ברוך הוא תלוחות ומתחילים לריב. לא להאמין. תענית כ"ג סוטה ל"ו שקלים י"ז, הכל זה ירושלמי. עד שמשה רבנו מנצח ומושך את הלוחות מהקדוש ברוך הוא ויורד מהר. הוא לא האמין שהם עשו עגל. אבל כשהוא רואה את העגל ואת המחולות, כל ענות
אנוכי שומע. מה זה ענות? אומר הזוהר, כל העינוי של השכינה שמתענה במה שעשו את העגל. ואז משה רבנו מבין למה השם רצה לקחת את הלוחות. הם לא ראויים ללוחות האלה. והוא לא זורק את הלוחות, פשוט האותיות פורחות באוויר ונהיו הלוחות כל כך כבדות עד שנפלו הלוחות ונשברו. זה כמו נשמה שנמצאת בתוך גוף. זה נקרא חי נושא את עצמו. תרימו על הלונקה בן אדם חי, תרימו על הלונקה את אותו בן אדם אחרי שמת, כשמת הוא הרבה יותר כבד. איך זה יכול להיות? זה אותו בן אדם. מה? איך הוא נהיה יותר כבד? חי נושא את עצמו, זה נקרא. הנשמה מרימה את הגוף. גם אם אתה לא מבין את זה לוגית, פשוט, ככה זה עובד. אז משה רבנו, כל עוד הלוחות היו בידיים שלו והיו את האותיות, האותיות היה הנשמה. הרי בלי האותיות מה זה? זה בסך הכל חתיכת זהב, חתיכת אבן. עכשיו, אז הוא יכל להרים את זה, הוא היה חזק, פתחתי את השיעור שהוא היה חזק. אבל כשהוא רואה את העגל והיא חרף השם, כל האותיות פורחות ועולות למקורן העליון בשמיים, הלוחות נהיות כל כך כבדות שנופל האבן, נופל הלוחות ונשברו כל הלוחות כולם. ממילא משה לא עבר על כלום כי זה היה אנוס, ואנוס רחמנא פטרי, אבל לא רק משום אנוס, אלא משום שהוא לא מחק את האותיות, כי האותיות כבר פרחו לפני שהוא זרק את ההלוחות, אז הוא לא מחק כלום והוא לא עבר על כלום. הבנתם? לא. אז עכשיו, זה הטעם למה ההלוחות היו כבדות, בגלל שהאותיות פרחו אז הוא לא עבר על כלום, דקה. ויש מי שאומר שכל האותיות בכלל היו מפולשות מצד לצד. זאת אומרת, אתם יודעים מה זה מפולש? מצד לצד, זה היה נגיד הלוחות הברית, נגיד להבדיל. אז יש לך פה זה הלוח ופה זה הלוח מפה. אני כותב א', האלף, כל האלף מפולשת עד הצד השני. כאילו אם אני מסתכל עכשיו פה, אני יכול לראות אתכם עם העין שלי. אז כל העשרת הדיברות היו כתובות באופן שאפשר להסתכל מהצד השני. אם הייתי מסתכל על הלוחות, הייתי רואה אתכם מהצד השני. אם זה כך, ולכן חז"ל אומרים במסכת מגילה דף סמך, מם וסמך שבלוחות בנס עומדים. כשאתה עושה עיגול כדי לכתוב סמך, העיגול האמצעי, איך הוא עומד? הוא היה צריך ליפול. אין משהו שיתפוס אותו, יחבר אותו ללוח. אז מם וסמך בנס היו עומדים. אז עכשיו כשאתה שובר משהו שכתוב י' ק' ו' ק', אבל לא בכתב, לא בדיו, אלא בפילוש, זה נקרא מוחק שם השם או לא? לא, כי כל האיסור זה למחוק את שם השם, לא מחקתי, כי מעולם לא היה כתוב. זה הכל מפולש לצד השני. חיסרון האבן, חיסרון החומר, לא יוצר כתיבה. רק בגלל שחסר, נראה לך שכתוב, י' ק' ו' ק'. אבל זה חיסרון, לא שבאמת יש. אתם מבינים מה אני מנסה לומר? או שאני סתם מזיע עכשיו. משה, הבנת? תכתוב לך עוד מינוס 5 נקודות. לא. התירוץ האחרון והכי קל, משה, יהיה במועדף צדיק. הגמרא אומרת, נביא יכול לעקור דבר מהתורה בקום ועשה, להוראת שעה ולמגדר מילתא. כמו אליהו הנביא, שהקריב קורבנות בהר הכרמל, ומי יתיר לו? הרי אסור במות מחוץ לירושלים, אסור להקריב. אלא לצורך הוראת שעה למגדר מילתא מותר, ולכן משה רבנו בקום ועשה. תארו לכם איזה גאון היה משה. כל הפלפולים האלה עשה בראש שלו תוך שנייה. טק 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 טק, זה אף, זה פרח, זה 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 זה, לפי הנודע ביהודה, זה לפי הזה, זה היה שם איזה משה אחד שהפריע באמצע השיעור, עוד הפעם היה ככה טק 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 טק, הכל משה שמע את הכל כבר, וידע מה הוא צריך לעשות. מה השאלה, משה? כן, בבקשה. כן. בקיצור, אז זה שאלה יפה, מי שירצה יוכל לכתוב למשה, את הדואר, מה הדואר שלך? 7,000, בסדר, 777, כמו הרבי. בכל מקרה, הוא שואל איך נשבר, נשבר, מה אתה רוצה? גובה כזה, אפילו מדבר חזק, נשבר. והמטוס של נשיא איראן לא היה חזק ונשבר, גם של הנשיא הבא בעזרת השם יישבר.
נשבר, נשבר. נשבר. כן, יהלום גם נשבר. זה לא יהלום, זה היה זהב, סנפיריון, וזהב זה אבן וזה יישבר. מגובה כזה, וגם, אם השם אמר, אז זה נשבר. מה אתה עכשיו, את מי אתה מתווכח? לא הבנתי. לא הבנתי, לפעמים אתה מתווכח עם צללים ורוחות. אני אומר לך, נשבר, מה, אני המצאתי את זה. כתוב בפסוק, ואתפוס בשני לוחות, ואשברם לעיניכם. עם מי אתה מתווכח? עם משה רבנו? באמת, בוא, כמאן. בקיצור, רבותיי, מי שירצה ספרים שלנו, שבוע הבא בעזרת השם. מה, יש אצל אפרים, נכון. מי שירצה ספרים אצל אפרים, גם USB, הכל נמצא אצל אפרים, הקדוש ברוך הוא יגזור עליכם גזרות טובות, ישועות ונחמות. רבי חנניה בן הקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא, צריך לבחר ריבונו של עולם תורה ומצוות, שנאמר אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר.